It's a nice song. Yeah, well. Go down. We love you too. I love you. Bye. איך מעבירים? זה קצת יותר ממסר, בא לי לשאול איך מעבירים מסר, אבל זה אפילו לא זה. איזה תהליך ארוך אנחנו צריכים לעבור כדי שיהיה שלום בין אנשים שונים? כמה זמן דרוש? ומה... מה התוצאות שאנחנו רוצים להשיג? מה היעדים שלנו בדרך? ואיזה משאבים יש לנו? אולי מספיק להגדיר מי זה אנחנו, ויותר מתייחס אלינו כאל יחידים, בעלי כלים ורקע, כל אחד מסוג אחר. ושאם חבורה של אנשים שרוצים לעשות טוב יפסיקו לריב ביניהם, אולי יהיה טוב. נראה לי שכל מה שאמרתי בהתחלה הוא רלוונטי, המשפט האחרון. אני עוד לא מבינה אותו בעצמי, אולי יום אחד אני אסתכל במצלמה, בדברים שצילמתי פעם, ואני אשאל את עצמי למה התכוונתי. או ש... משפט כלשהו שהוא חלק מתהליך כלשהו. לא יודעת. הלו, כן. יש לי יום הולדת היום. איזה יום? איזה יום? יום שמח לי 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 לה לה לה. את רוצה להשאיר לי יום הולדת שמח? רגע, שנייה. למה? תסיימו את השיר. תמר. כן. תקשיבי רגע. מה מותק? שני דברים, את באה עכשיו לשיחה הסביבתית? אני קצת מתקשה כאילו להאמין שאני נכנסת לאוטו ונוסעת, אבל יכול להיות שזה רק בגלל שאני לא מורגלת למצב כפי שהוא, ואני מעדיפה להישאר בבית שלי. יכול להיות שזה בגלל זה. את חושבת? ואת חושבת שזה בסדר שאני לעולם לא אסכים להתרגל לזה? זה בכלל בסדר. אוקיי. זה עוד יותר הכי מצוין. מעולה, הייתי צריכה תמיכה כאילו שזה בסדר. לא, אני ממש סבבה. אוקיי. את מתכננת ללכת לאנשהו מחר בבוקר שהוא לא שדרות? לא, אני מתכננת להיות בבית כל היום. סבבה, יופי, כי יש מגבלת תנועה מ-6 וחצי עד 9 הבוקר. אוקיי. אם התאנה, זה לבריטיה. בסדר, מגבלת תנועה, מעניין. אני, סבבה, אני גם יודע את השותפים שלי. סבבה, בסדר. הדס, תודה שאת פה. תודה. טוב, יאללה. ביי. יש הגבלת תנועה. אני חושבת שאם התוצאה של מה שאני הייתי רוצה להשיג בתהליך ארוך מאוד, עם מלא פעולות ויעדים ומשאבים לעבר שלום, התוצאה היא שתהיה תנועה חופשית. מי עוד רוצה תנועה חופשית? מי לא רוצה תנועה חופשית? למה?
זה השאלות שיש לי היום, לשאול. מחר יהיו לי עוד, וגם תשובות, ואז עוד שאלות ותשובות ושאלות ותשובות, ואני אמשיך להביע אותם עד יום מותי. חופש תנועה. חופש תנועה, חופש תנועה, חופש תנועה. חופש תנועה. אני הולכת לשתות בירה לכבוד היום הולדת שלי ולהרים אותה לחיים עם חברים שלי ולנג'ום עמוק. ביי. Take all I can, fill it with your dreams. The swimming part is easy after you make the first move and jump right in. Lose the cruise of sailing in the ocean. When the time is right, you'll know. For now, work on your devotion. Crashing into walls, walking through white halls. I've done that for years. Throw the first ball. No more nothing or all. I'm ready to go now, and with all of my fears, I'm ready to go. I'm ready to go now, and with all of my fears, I'm ready to go. Take all I can, fill it with your dream. All I can, fill it with your. Take all I can, fill it with your dreams. The swimming part is easy after you make the first move. Jump right in, take all I can, fill it with your dreams. Crashing into walls, walking through white halls. I've done that for years, throw the first ball. No more nothing at all. I'm ready to go now, and with all of my fears, I'm ready to go. I'm ready to go.